תגיד, סיפרתי לך פעם על התסמונת המוזרה של ילדי פליטים בשוודיה? לא, אבל זה לא נשמע כמו סיפור כיפי. למה? תקשיב. הוא לא בא לי. אני אספר את זה מצחיק. טוב. אוקיי, אז ככה. מה, אתם לא בים? מה קורה? זאת גנט. הגירה לקחו את יוסוף, היא לא רוצה להשאיר את הילדים לבד. בסדר, עדיף שתישאר איתה. כשהגענו לסודן, חטפו אותי ואת אמא שלי. הם אמרו לאבא שלי שאם הוא לא ישלם תוך שבוע, אז נמכור את הילדה שלך, או שנהרוג אותה וניקח לה את הלב. היא לוחשת לריאות וללבלב, לכבד.